שלום לכם, ונכון שאמרתי שאני אעזור לכם שאני אבנה משהו, אז בניתי בערך משהו ב-15 דקות. עכשיו אני אראה לכם בדיוק מה בניתי. זה קומה שאחותי בנתה, כמו שאתם רואים. אני אחליף רגע את זה. וסליחה שאני זז. אז הנה, בקיצר, זה הקומה שאחותי בנתה. דרך אגב, היא יותר קטנה ממני. זה יותר קשה לי עכשיו לשחק כי אני פה. הנה, זה הקומה שאני בניתי. זה לקח לבנות את זה בערך את כל הבניין הזה, הבניין עצמו אני בניתי, אבל את החדרים, חדר אחד אחותי בנתה בשבילה, וחדר אני בניתי זה. רציתי לעשות ליד גג, ואולי אני אפתח את זה כליד גג, בגלל שעכשיו נראה לכם איך זה אפשרי בכלל לעשות ליד גג. אז בקיצר עשיתי את הרצפה כתומה, רגיל, אורות, מיטה, ברור. עכשיו אני ארד למטה להראות לכם איך עשיתי את הבית מבחוץ. אחותי לא כל כך טובה במיינקראפט, כי היא חדשה בזה, אני ותיק בזה. אבל זה הבניין הזה שבניתי, כי זה 2 קומות, לקח לי בערך רגע, אני אסתובב להראות לכם איך הוא נראה. הבניין עצמו. הנה. הוא נראה ככה. יש פה את האורות כניסה. גם יש פה גינה, אני אגדל פה עוד פרחים אני אעשה פה. אני אבנה עוד בלוקים על מה שיש בורים. בור, בכל מקום שיש בור אני אשים בלוק. ואעשה את זה כמו ממש חצי יער, כי זה גינה שלי. אני אגדר את זה אולי, לא יודע. טוב, מקווה שנהניתם לראות איך אני בונה. בדרך אגב, אמרתי שאני אסביר איך זה יכול להיות על יד גג. אז תשמעו, עשיתי פה כמו מין גג כזה במשולש, אז אני יכול לפתוח את כל מה שבניתי בתוכו, ואז יהיה כאילו כמו עוד חדר נוסף כזה. טוב, כמו שאתם רואים, עוד הפעם האיכות לא כל כך טובה, כי המצלמה שלי נהרסה. אז אני מצלם דרך הטלפון. טוב, לא משנה, העיקר שתהנו. ביי, ממני גיא.